השם <עושה> ירושלים ותורה מישראל שלום עליכם. פרשת השבוע שלנו, פרשת פקודי, ובפרשה הזאת אנחנו מסיימים לבנות את המשכן. אחד האתגרים הגדולים, אחת השאלות הגדולות שאנחנו חושבים על המשכן, הוא שבסופו של דבר מדובר על מעשה אנוש. דבר שאנשים פועלים ועושים. ומנין לנו היום רע לפעול משהו אלוקי ורוחני ולטעון שיש בו קדושה. ויותר מזה, בעצם אנחנו שואלים, מה האנוש כי תזכרנו? מה, מה, מה בכלל העניין הזה? הערה קטנטנה של השפת הלב לשנת תרמ"ו, אני חושב שנותנת פה נופח מאוד משמעותי לעניין, ובעצם להבנה של קשרי האדם ומעשיו, וממילא גם את מקומו של המשכן הממשי והפרקטי והפיזי, לעומת העולם הרוחני. אומר השפת המלך של תרמ"ו, שואל שאלה פשוטה, כתוב מעט אדנים למעט הכיכר. משמע שהאדנים משמשים את הכיכר. כיכר זה מידת משקל של זהב. שואל השפת אמת, ולכאורה איפך אבל אין אמור, מעט הכיכר למעט האדנים. יש לנו מאה כיכרות בשביל לעשות מהם מאה אדנים, ולא הפוך. כלומר, מה יוצא בעצם? שבמקום שהכיכרות משרתים את האדנים, האדנים הם משרתים את הכיכרות. אומר השפת האמת זה בדיוק העניין, זה באמת ככה. העדן, המקום שיחזיק את המשכן, שנתקע את העמוד שעליו הוא יעמוד ישר, הוא לא הנושא. הכיכר לא משרת את העדן. הכיכר, המציאות, החומר גלם, הפוטנציאל האלוקי, הוא לא משרת את, ה, את, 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 את המציאות, אלא הפוך. המציאות היא זאת שמוציאה אל הפועל, היא זאת שמשרתת את הגולמי. ולפי שהיה מעט כיכר, לקח היה המנחה מעט הדנים. וכמו כן למטה נמצא כפי שהוא בשורש, שזה עניין מחצית השקל. כן, הוא חוזר גם למחצית השקל. ובעצם כל מה שקורה למטה הוא ביטוי של השורש שקיים למעלה. אני חושב שיש פה נקודה מאוד משמעותית שאולי מסבירה לנו גם את החוצפה שלנו לעסוק בקדושה. החוצפה שלנו לנסות לפעול אה, עם אל. אנחנו לא פועלים שום דבר יש מאין. אנחנו לא עושים שום דבר מעצמנו, ואנחנו לא עושים שום דבר ביומרתנו. הכל בעצם, אנחנו משרתים איזושהי נוכחות אלוקית, איזושהי אמת אלוקית, איזשהו תוך פנימי שקיים בעולם, שמה שאנחנו מופיעים זה בסך הכל המשכה שלו. זה בסך הכל הנכחה שלו. האדנים שאנחנו בולים ואליהם ועל... מייסדים את המשכן, הם, הם, הם באים לשרת את הזהב הזה. הזהב הזה, למה הוא בא לעולם? הוא קיים. אבל איך הזהב הזה יופיע? זה תלוי בנו. וזה הנקודה פה, שכל מה שאנחנו פועלים, הוא ביטוי ומימוש של האלוקי הרוחני, הקיים והאמיתי עוד לפניו. ממילא גם המשקל הוא כזה, ממילא כל מעשינו הם כאלה. הם ביטוי והנכחה והוצאה לפועל של אמת אלוקית, כשאנחנו ממשיכים אותה ביתר שאת. שבת שלום.